אני בן 23, נולדתי וגדלתי בקיבוץ ניר עוז, בערך ב6:30 בבוקר, היה כמה אזעקות ברצף, כי הוא כבר בקיבוץ. החדר שינה שלי הוא הממ"ד, פשוט סגרתי את הדלת, סגרתי את החלון, זה היה ממש באיזה חצי שעה, איזה 10-12 אזעקות ברצף, ואז באיזושהי קבוצה של הקיבוץ, אזור 7:15, עוד מישהו מהכיתת כוננות בקיבוץ כותב שיש 2 מחבלים ליד המרפאה, מחופשים לחיילים. מיד עם זה מגיעה הודעה מהרבש"ץ, כאילו, להסתגר בבתים, לנעול אותם, להיכנס לממ"דים. פתאום אנחנו רואים כאילו אנשים שהם שומעים קריאות בערבית, ויריות, פיצוצים, לאט לאט זה כאילו כבר מגיע יש פצועים, יש כאילו שריפות של בתים, ומבינים שזה לא 2, זה הרבה הרבה יותר, כי פתאום רואים מלא הודעות ממלא אזורים בקיבוץ, וגם מתחילים לשמוע. אמא שלי לא הייתה בבית, לפעמים היא עובדת בבית תינוקות בקיבוץ, היא אוהבת לפעמים ביום שבת, בטח שלא היה מערכת כמעט שבוע, אוהבת לארגן דברים לקראת השבוע החדש, היא הייתה שם, אבא שלי בבית, אותי ובן זוג שלה בדירה שלה, בערך ב9:45. אמא רושמת לי שכבר היו פעמיים מחבלים בתוך הבית תינוקות, ושהיא מסתתרת שם. בערך 10 דקות אחר כך כבר לא עונה להודעות, וכזה הוואטסאפ שלה כבר, הטלפון שלה כבר לא מקבל הודעות. פחות או יותר באותו זמן, אבא כבר, כאילו כזה גם, חושב שכבר שיש מחבלים בבית, הוא שומע שהם הופכים דברים, שוברים דברים, לוקחים דברים, ושהוא מחזיק את הידית של הממ"ד, וכאילו, במשך איזשהו זמן הוא כן מצליח להחזיק אותה. בערך רבע שעה אחרי ההודעה האחרונה שהוא מצליח לרשום לנו, הוא כבר לא נראה בוואטסאפ, לא עונה לשיחות. באזור שעה 5:30, ואחרי שאנחנו בערך 11 שעות בממ"ד, מגיע כוח צבאי כאילו לחלץ אותנו, הם כבר היו איזה בערך 2 כבר בתוך הקיבוץ, מעבירים אותנו לאיזשהו מקלט, לאט לאט מתחילים לראות כאילו אנשים שמגיעים, מגיעים גם קצת פצועים, מפגעי עשן וכאלה. בסוף השכנים של ההורים מגיעים וכאילו, וגם כאילו הצבא אומר שגם בבית וגם בבית תינוקות אין אף אחד, לא מצאו אף אחד, ואנחנו יודעים שהם לא יגיעו. במהלך אחר הצהריים מאפשרים לנו להגיע לבתים, לקחת קצת דברים בליווי צבאי, וגם מגיעים לדירות שלנו, שלי ושל אחותי, שכמעט לא נפגעו בכלל, ואחר כך אנחנו הולכים גם לבית של ההורים, אנחנו רואים שהבית הפוך לחלוטין, אבל לא שרוף. כשאנחנו מגיעים לממ"ד, אנחנו רואים את הגופה של הכלב שלנו, שגם נרצח. בעיקר לוקחים דברים של כזה DNA, בערך ב5-6 בערב, כאילו זה, אנחנו יוצאים, כאילו מוציאים אותנו מהקיבוץ, באוטובוסים, בליווי צבאי, ביום שני, ביום 9 ימים, כאילו אחרי 7 באוקטובר, אז מודיעים לנו שהטלפונים של שניהם הוקנו ברצועה, ואז גם אמא וגם אבא כאילו הופכים מסטטוס של נעדרים לחטופים. מהר מאוד אנחנו מבינים שזה לא באמת אומר כלום, כי יומיים אחר כך מגיעה קצינת נפגעים ומעדכנת אותנו שהגופה של אבא זוהתה. זוהתה בארץ, כאילו בין הקיבוץ לרצועה. שם זה כזה הלוויה, שבעה, קבורה שכאילו עשינו בקיבוץ, כי לא רצינו שכאילו יקבר בשום מקום אחר. זה טקס שקורה ביישוב כאילו באזור באר שבע,
אחר כך מין נסיעה מאוד מצומצמת בליווי צבאי לבית עלמין בקיבוץ. לפי המספרים, קצת איפשהו בין רבע לשליש מהחטופים היא מתוכה, כאילו מתוך הקהילה שלנו, סוג של כאילו מעל 70, וגם מנסים כאילו כמה שאפשר לשמור על שפיות, ולהיות פה כמשפחה, להיות קהילה וכזה.